אומרים, אדוני, עשיו הוא האדון שלי. עשיו אדון שלי. אלא אומרים רבותינו זיכרונם לברכה, שיעקב אבינו גם בדיבור הגשמי שלו, הוא ידע לכוון את הדיבור שלו לדיבור רוחני. צדיקים שמדברים דברים על מעדן, דברים שנראים לנו שזה על מעדן, צריך לדעת, הם מתכוונים גם כלפי שמיה, גם כלפי הקדוש ברוך הוא, דברים שמימיים. ויעקב אבינו שמדבר כל מילה ומילה שלו מילה שקולה. הוא מדבר מצד אחד לעשיו, ומצד שני הוא מדבר לפני השם יתברך. הוא מדבר עם מלאכים ממש. שולח את גבריאל ואת מיכאל לעשיו הרשע. הוא מוריד אותם מלמעלה, את מיכאל וגבריאל, ואומר להם, תשמעו, יש לי מסר להגיד לעשיו, אבל יש לי גם מסר להגיד לקדוש ברוך הוא. ובאותו דיבור הוא מתכוון לשניהם. גם דיבור כלפי השם יתברך, ויעקב בחוכמתו יודע לכוון. דושר, תגלגלו זכות עליי למעלה אצל הקדוש ברוך הוא. שאני מודה, שאני יעקב אבינו, אני עבד אך ורק של השם יתברך. אומר, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. תגידו לקדוש ברוך הוא, שאני גרתי עם לבן הרשע, ועם כל זה תרי"ג מצוות שמרתי. ולא למדתי ממעשיו הרעים. זה תגידו לקדוש ברוך הוא. מה יחר הדעת? זה אומר. מצד שני, הוא גם מדבר לעשיו, את אותם מילים, הוא מדבר לעשיו הרשע. ומה הוא אומר לעשיו? עם לבן גרתי. מה הייתי גר? לא הייתי שר, לא הייתי אדם חשוב. סך הכל הוא נתן לי איזה, שמה, מקום בעורבה, נתן לי איזה מקום. הייתי גר, לא הייתי תושב, לא הייתי איש חשוב שמה. גר הייתי. באי לי שור וחמור. אז כלפי הקדוש ברוך הוא, מה זה ואי לי שור וחמור? שור, זה יוסף הצדיק, משיח בן יוסף. חמור, זה משיח בן דוד. אומר לו, תשמע, לכו, תליצו יושר אצל הקדוש ברוך הוא, ואי לי שור וחמור. אני הבאתי את יוסף. אני הבאתי את מי? הבאתי את משיח בן דוד, משיח בן יוסף. הבאתי את יששכר חמור גרם. הבאתי תורה איתי, הבאתי. זה לקדוש ברוך הוא תגידו. אבל לעשיו מה תגידו? ואי לי שור וחמור. מה היה לי? שור אחד, חמור אחד. זה מה היה לי? זה הברכה שאבא בירך אותי מטל השמיים ושמני הארץ, רוב דגן ותירוש, שעבדו חמים, שתחוו לך לאומים. הברכה לא התקיימה בי. מה, כן, מה אתה רודף אחריי? מה אתה אומר, לא לקחתי את הברכות? אומר, תראה הברכות, פרש. לא קיבלת, הברכות לא פעלו בי. כאילו גם אם הברכות היו פועלות בך, אני כאילו באתי במרמה ולקחתי את הברכות. הנה אתה רואה, הברכות לא התקיימו בי. אז הקדוש ברוך הוא אומר מצד אחד, בונו של עולם תראה, עם לבן גרתי, שמרתי תרי"ג מצוות, ואי לי שור וחמור, הבאתי את יוסף, משיח בן יוסף, הבאתי את הצדיק, צדיק יסוד עולם, לא פגם הברית, לא שום דבר. הבאתי את יששכר חמור גרם יושב בין המשפטיים, הבאתי אדם שכל הזמן עמל בתורה, יששכר, מבני יששכר יודעים עיתים לבינה, איזה קדושה, איזה זה מה שהבאתי, ריבונו של עולם, תליצו יושר עליי. אבל לעשיו, לא, הייתי גר, היה לי שור, היה לי חמור, אין מטל השמיים, אין משמני הארץ, זה הרגיע אותו. הוא אומר, זה הצדיק. הצדיק יודע להגיד בדברים שלו, בדיבור שלו, הוא יודע בדיוק איך לדבר עם בני אדם, וכשהוא מדבר עם בני אדם, הוא מדבר עם קודשא בריך הוא.
הוא נמצא בקרקע, אבל ראשו מגיע השמיימה. זה יעקב אבינו. והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. אני מדבר ארציות, אני מדבר שולח לעשיו, אבל איפה אני נמצא? הראש שלי נמצא למעלה בשמיים. זה הגדולה של יעקב אבינו עליו השלום. ואז כתוב, וירא יעקב, ישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, כן? אתה שלחת לאחיך, תדע לך, הוא עדיין עשיו הרשע, עדיין בשנאתו, עדיין רוצה להרוג אותך, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, ו400 איש עמו, הולך עם כל גונדלה דילה, ורוצה לתקוף ולהרוג את יעקב אבינו. השנאה שלו עדיין נשארה. וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. אז אמרנו כבר כמה פעמים, מה זה וירא ויצר לו? הוא אומר, אני מפחד. למה? וירא, הוא, עשיו, הוא נמצא בפור עליי. הוא כיבד את אבא ואת אמא 22 שנה שאני לא הייתי, הוא כיבד אותם. הוא אומר, ואני, לא היה לי את הכיבוד הזה. הוא אומר, מה זה הכיבוד הזה? הוא אומר, מה זה הכיבוד הזה? הוא אומר, הכיבוד הזה, זה כיבוד הורים. הוא כיבד אותם, ואני לא כיבדתי את ההורים. כל השנים האלה הייתי בגלות, לא כיבדתי. וירא יעקב, ממה הוא פחד? איש אמו ואביו תיראו. אומר מי? כיבוד הורים, איש אמו ואביו תיראו. לא היה לי איש אמו ואביו תיראו. ויצר לו, חז"ל אומרים מה זה ויצר לו, כתוב, ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור עליה בחייה. לכן ויצר לו פחד משני העבירות האלה. צד אחד לקחתי שתי נשים, אמן. צד אחד לקחתי שתי נשים, אין בעיה לקחת שתי נשים, אבל לקח שתי נשים שהן אחיות, צרות זו לזו. לכן אמר זה אולי ויצר אולי יגרום החטא. וירא יעקב, פחד ממה? פחד מאיש אמו ואביו תיראו. מה עשה? ויחץ. אומרת התורה, ויחץ את העם אשר איתו. מה זה? למה אתה חוצה? הוא אמר, אני לקח. כיוון, מי השנייה שלקחתי אותה? רחל. רחל השנייה שלקחתי אותה. לכן, רחל, חס ושלום, בגלל שלקחתי את רחל, אולי יגרום החטא. מה אשמה? לאה ובניה מה אשמים? לאה הייתה הראשונה שלקחתי אותה. היא ובניה לא אשמים. לכן הוא אומר, אני חוצה לי שני מחנות. מחנה אחת של לאה ובניה. מחנה השני של רחל וילדיה. כל אחד עם הילדים שלו בנפרד. הוא אומר למה? כדי שלאה, חס ושלום, אם יגרום החטא של ויצר לו, שלא תיקח אישה, לא תיקח החיות לצרור עליה בחייה, או אישה לאחותה לא תיקח לצרור עליה בחייה, אם זה מה שיגרום חטא כזה, אז לפחות שלאה וילדיה לא יסבלו, כי להם לא מגיע. למה שלאה תשלם על העוון, כביכול, שיש לי עם רחל? הרי מי שותף לעוון? רחל ויעקב, כביכול. אם זה צרה, אישה לאחותה, אז הם עשו את הבעיה, ולא לאה. לאה מסכנה, היא סבילה, והם פעילים בדבר. לכן, אמר אני אחצה את שתי המחנות לשתיים, כדי שלא יהיה חס ושלום פה איזשהו בעיה, שלאה תסבול בגלל רחל. לאה וילדיו היו ראשונים, לא? לאה וילדיו היו ראשונים, נכון? כן, אבל הוא חצה את המחנה. ולפני כן הוא חצה את המחנה. שתיים. חצה אותו לשתיים. אבל אחרי שהוא שלח מלאכים ושלח זה, שם המדרש, עוד מעט נראה מה המדרש אומר, קיבל מכות, קיבל פיצוצים, מלאכי ברזל, מלאכים זה, כבר אנחנו נראה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מנהור. אמן. פחד שאין לי אנשים בעוון, זה לא כביכול. כן, בטח. אני שם אותם מאחורה בעצם. מה למה? שתי מדרשים. מה למה? אשתו. אדם שנודר ולא משלם, מה כתוב? ודאי, ברור. זה כתוב, תראה מה המדרש אומר, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו, מלמד שנתנו לו ליעקב אבינו עליו השלום 4,000 ריבו מלאכי השרת. כמה זה ריבו? 10,000. 4,000 כפול 10,000, כמה זה? 400,000. איזה 400,000? איפה אתה? אם היית מוכר עכשיו איזה רכב במחיר כזה, היית פושט את הרגל. מה אתה מדבר? 4,000 כתוב כפול 10,000. יופי. תעשה חשבון.
4 מיליון. זה ואת האחוזים של זה, אז 4 מיליון. רגע, איפה אתם? תגידי, המורה שלכם מתה בכיתה א'? 40 מיליון. 40 מיליון. 40 מיליון מלאכי השרת ניתנו לו ליעקב אבינו. זה לא שני מלאכים שהוא שלח, את מיכאל וגבריאל. אומר המדרש 4,000 ריבו מלאכי השרת, ונדמו לחילותיו של מלך. חיילים, מהן לבושי ברזל. לבושי ברזל, כולם עם זה. קסקסים כאלה, כמו שהיה עוג מלך הבשן. ומהן רוכבי סוסים, ומהן יושבי קרנות. פגע עשיו בלובשי ברזל. אמר להם, משל מי אתם? אמרו לו, משל יעקב. הוא רואה פה כמה מיליונים של חיילים. הוא 490 סך הכל. הוא רואה פה מיליונים של חיילים, לבושי ברזל. פגע ברוכבי סוסים, באו עם החניתות, סוסים. נינג'ות, אינדיאנים. אינדיאנים, כן? ואמר להם, משל מי אתם? אמרו לו, משל יעקב אנחנו. כן, אמרתי לך. מלמד שניתנו לו ליעקב 4,000 ריבו מלאכי השרת. זה מה רש"י אומר, מלאכים, מלאכים ממש. כמה מלאכים? 40 מיליון מלאכים. לבושי ברזל, נראים כחילותיו של מלך. שמעת פעם מדרש כזה? אומר, משל מי היה? משל יעקב. פגע ברוכבי סוסים, אמר להם, משל מי אתם? אמרו לו, משל יעקב. פגע ביושבי קרנות, אמר להם, משל מי אתם? אמרו לו, משל יעקב. וזהו שנאמר, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? נמעט, חביבי, 40 מיליון חיילים, רוכבי סוסים. פה רואים קצת כמה פרשים של המשטרה, ככה מתלהבים עם הסוסים הגבוהים האלה. תבין, תראה מה מדובר פה. איי איי איי. וירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב אבינו אמר, אם הוא מתגבר עליי, חס ושלום הורג אותו. ואם אני מתגבר עליו, אני הורג אותו. אומר, פוחד. ממה הוא פוחד יעקב אבינו עליו שלום? יעקב אבינו פוחד שמא יהרוג את האחרים. ידוע שיעקב אבינו עליו השלום, כתוב הגמרא אומרת, הגמרא בגיטין נ"ז, אומרת שנירון קיסר, שומע מה היה נירון קיסר? נירון קיסר היה ממלכי אדום, ונתגייר, ויצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. זה אחרים. רבי מאיר, הגמרא באוריות אומרת שהוא נקרא אחרים. נקרא נאורייל. למה שמו מאיר? כיוון שמאיר עיני ישראל, וגם קוראים לו אחרים. זה עונש שהוא קיבל. קיבל עונש. הוא מאיר ונאורייל, זה אותו אחד. והוא אחרים. אחרים הוא קיבל על עונש. הוא נענש. מה העונש שהיה לו? הוא היה יודע כל מה שהוא. הוציאו אותו מבית המדרש, לא? זה מאוד. הוא חלק עליהם. הוא זוכר? רבן שמעון בן גמליאל. שמה, כן. הגמרא באוריות אומרת שהיה תקנה. כשנשיא נכנס, חכם נכנס, אף בית דין נכנס, כמה קמים לו? האם קמים מלוא קומתו עד שישב? האם קמים לו ב400, מלוא עיניו? איך קמים לו? ואז רבי נתן ורבי מאיר לא היו בעיר, ובא רשב"ג ותיקן תקנה. כשהם לא היו בעיר. יום למחרת הם הגיעו לעיר, וראו שלא קמים להם כדרך שהיו קמים להם לפני. אמרו, מה זה? מי עשה ככה? אמרו, רשב"ג, תיקן תקנה. אמרו, מתקן תקנות כשאנחנו לא פה. מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. מי יכול לתקן תקנות? מי שיכול להשמיע כל תהילתו של השם יתברך. בואו נראה, נבדוק אותו. אמרו, במה נבחן אותו? נבחן אותו במסכת עוקצין. מסכת עוקצין. והיה שם, רבי יעקב ישב למעלה, בעליית גג, רשב"ג יושב שם ולומד, ואז הוא אמר, הוא שמע שהם רוצים לבחון אותו במסכת עוקצין, התחיל ללמוד מסכת עוקצין, ורשב"ג שומע אותו. למחרת רשב"ג מגיע לבית המדרש, ורבי מאיר ורבי נתן מתחילים להתקיף אותו במסכת עוקצין. מסכת עוקצין זה מסכת שבטומאה וטהרה, עוקץ של פרי. מתי מקבל טומאה? נגע בעוקץ, לא נגע, כן, מקבל לפרי, לא מקבל, זה נקרא מחובר, לא מחובר לפרי, כל ענייני טומאה וטהרה. התחילו לשאול אותו,
הם שואלים והוא משיב, הם שואלים והוא משיב, הם שואלים והוא משיב. אמר להם, אם לא ידעתי, כי ספתוני. אם לא הייתי יודע, כן, רבי יעקב בן קרשי, ככה הגמרא אומרת, הוא ישב למעלה ביד הגג, והיה דורש במסכת עוקצים. ואז אמר, אם לא הייתי יודע, הייתם מביישים אותי. זאת אומרת, הוא הבין שהם עשו קנוניה עליו, ורצו להוריד אותו, כן? להראות לו שהוא לא יודע, אז אתה לא יכול לגזור גזרות מדעתך. ואז הוציא אותם מבית המדרש. כל שאלה שהוא לא ידע, כן? הם התחילו לשלוח פתקים. הם זורקים פתק, שואלים שאלה, הוא שואל להם תשובה. לא יודע את התשובה, זורק להם את השאלה חזרה, הם כותבים תשובה. אמרו לו, עד מתי תורה בפנים? אמרו התלמידים, עד מתי תורה בפנים ותורה בחוץ? כן? תכניסו. כן, הוא הוציא אותם מבית המדרש, העניש אותם. ואז אמר, טוב, אין בעיה, אני אכניס אותם, אבל לרבי נתן אני אקרא, יש אומרים, ולרבי מאיר אני אקרא, אחרים אומרים. זאת אומרת, כל פעם שיגידו בשמם איזה הלכה, לא יגידו את השם שלהם. לא יזכירו את שמם, אלא יגידו, אחרים אומרים, או יש אומרים. זה, משב"ג העניש אותם. העניש את שניהם, כן? וככה זה. מאז נהיה השם שלו אחרים. יש אומרים שכל מקום שכתוב, פעמים כתוב רבי מאיר, פעמים כתוב אחרים אומרים. אז התוספות אומר, כל השמועות שהוא שמע, זה תירוץ אחד, זה לפני העונש, שהעניש אותם, לשנות להם את השם, זה אחרי העונש. יש אומרים לו, כל השמועות שרבי מאיר הביא בשם רבו, מי היה? שם בן אבויה, אחר. אומר, כל השמועות שהוא שמע מאחר, זה אמרו בשם אחרים אומרים. זה פירוש אחד. זה פירוש אחד. פירוש אחד כמו שאמרתי, הפירוש השני, כיוון שהוא אמר שמועות בשם אחר, בשם רבו. אחר פקר, כן? צהל לתרבות רעה. זה שם כתוב, רבי מאיר, תוכו אכל, קליפתו זרק. הפרי, כן? תוכו אכל. את הקליפה, קליפות, הדברים הלא טובים, הוא ידע לזרוק. אנחנו לא כאלה. אדם לא יכול לסמוך על עצמו. ראית שיעקב אבינו עליו השלום, לא שלח אנשים כדי לדבר עם עשיו. למה? ידברו עם עשיו, יפלו בפח. למה? הרחק משכן רע. אדם צריך להישאר, זה מה שאתה, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע, לכן הוא שלח מלאכים ממש. לא שלח אליהם אנשים שלא יכשילו אותם. אז זה נקרא אחרים. אז נירון קיסר, הוא היה, כן, נירון קיסר התגייר, וממנו יצא רבי מאיר. רבי מאיר היה בן גרים, כאילו המקור שלו בן גרים, והוא קראו לו אחרים. לכן רש"י אומר, שמא יהרוג את אחרים. מה זה שמא יהרוג את אחרים? הוא אומר, אם אני הורג את עשיו, הרי עשיו זה אדום. אל יתן הנה מן האדום האדום הזה. מי יוצא ממנו? רע ברוח הקודש, יעקב אבינו, שיצא ממנו נירון קיסר. ונירון קיסר מתגייר, וממנו יצא רבי מאיר. ורבי מאיר יקראו לו אחרים, אם אני אהרוג את עשיו, בעצם הרג את האחרים. לכן, וירא יעקב מאוד ויצר לו, פחד להרוג את האחרים. הוא אומר, לא יהיה לנו רבי מאיר, שמאיר עיני ישראל, רבי נאורי, כולו אור. לא רצה, רבי מאיר בעל הנס, נמצא שמה בטבריה. מה, איפה אתה? לא הבנתי את הרקטן. הענישו אותו. לא, אתה מאיר ונאורי. זה גם עונש? לא, מאיר ונאורי באמת, נאורי שמו. ולמה קראו לו מאיר? מאיר עיני ישראל. מאיר עיני ישראל בתורה, מאיר עיני חכמים. לכן קראו לו מאיר. באמת השם שלו היה נאורי. אבל הם קוראים לו רבי מאיר, רבי מאיר, רבי מאיר. שמאיר את העיניים. ככה היו קוראים לו. בסדר? שבכל מקום היה צריך להיות הלכה כמותו שלא הצליחו לרדת לסוף דעת. כן. הוא היה יכול להביא 150 ראיות לטהר את השרץ. התורה אומרת ששרץ הוא טמא, הוא אומר יש לי 150 ראיות לטהר את השרץ. אבל התורה אומרת אתה טמא, אני אביא לך 150 ראיות לטהר אותו. וכל ראיה, אתה תתפתה להגיד שזה אמת. אבל התורה אמרה שזה אסור. אבל התורה אמרה שזה טמא. עם כל הראיות שלי, ואני אשכנע אותך. 150 ראיות אני אומר, בכל ראיה, אני אשכנע אותך, תגיד, וואי, אתה צודק, אתה צודק. ובסוף רבי מאיר יגיד לך, כך גזרה חוכמתו יתברך. אבל בעומק העיון שלו, הוא היה מגיע לדבר שאפילו אתה רואה שחור, הוא אומר לך לבן. אתה רואה לבן, הוא אומר לך שחור. ואתה מסכים איתו. ואחרי שאתה מסכים איתך, הוא אומר לא. קודשא בריך הוא לא אמר ככה. זה מאיר עיני חכמי ישראל. מסוכן זה. עכשיו אני מבין למה השני, כאילו הרב לא פקד. כי הוא
מספיק בורח האחד הלך. אתה כן? מתדרדר. בטח, בטח. אז זה הוא אומר, פחד להרוג, כן? מה הוא אומר לו? ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, וישלך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. כה תאמרו לאדוני לעשו כה אמר עבדך עם יעקב עם לבן גרתי באיכר עד עתה. מה זה באיכר עד עתה? אומר תראה מה כתוב פה באיכר עד עתה. ואם תאמר, אם כן שקיימת המצוות, בוא תחן עמי. אומר עשו, מה אתה אומר? אתה אומר, תרי"ג מצוות שמרתי, קיימתי את כל המצוות. אז מה הבעיה? מה אתה מפחד? בוא תילחם. בוא, עלה לזירה. עלה לזירה, שים כפפות, זרקתי לך את הכפפה, שים כפפה על היד, תתחיל, בוא. ג'ודו, קראטה, מה שאתה רוצה, הכל. קונג פו, מה אתה רוצה? מי שמנצח לוקח את כל הברכה. לא גוף תאילנדי, הכל, מה שאתה רוצה. בוא לזירה, ככה אומר לו עשו. תעלה לזירה, נראה אותך, מצוות שמרת וזה, לא נכשלת בכלום. אומר לו בוא נראה אותך, בוא תילחם איתי. אומר לו ואיכר עד עתה. לא חכה, יש לי זמן לטפל בך. חכה, אני צריך כל הזמן, אני צריך להמתין עד. עתה, עין תפה. עין אומר עין. כלומר אני צריך להתאחר עד שיעבור שיעור עתה. עין תפה. עין של גלות בבל. 400 שנה של מצרים. אלפים ויבוא 1000 השישי. עכשיו אנחנו 1000 השישי. שאין מות המשיח, ופה עכשיו אני אלחם איתך. ואז ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, הייתה לאדוני המלוכה. היה אדוני למלך על כל הארץ. אמר לו חכה חכה חכה, מה אתה בא אליי עכשיו? חכה, יש זמן. יש גזרות שנגזרו 70 שנה גלות בבל, יש לנו 400 שנה, שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, סבא שלי, הקדוש ברוך הוא נגלה ואמר, חכה, סתנה שויה, כשיגיע הזמן, אנחנו נחלע אותך, אנחנו נטפל בך, אנחנו נשכיב אותך על הקנטים, כן? עד שתעשה ככה. ככה זה. זה אומר לו, ואיכר עד עתה. אומר מה זה גרתי? אותיות תגרי. תגרים זה אדם שנלחם עם אחד עם השני. נלחמים. תגרה. יופי. אומר לו תדע לך, בזמן שהייתי שוהה עם לבן הארמי, היה לו עימי תגר, ואני איש ריב ובעל מלחמה. כאילו מה אתה? בוא תילחם, בוא נאמר לו תילחם. אמר לך ביבי, למדתי קראטה, קונג פו, למדתי גוף תאילנדי, מי אתה? אתה רוצה להיכנס לזירה? חביבי לבן לא הצליח עליי, הוא היה איש ריב, אני איש ריב ובעל מלחמה, ניצחתי אותו. והכל, ברוך הבא, כדי להפחידו. צריך להפחיד אותו, להרעיד לו את הלב. אמר לו, מה אתה חושב? אני נשארתי סתם יושב אוהלים? מה אתה חושב? אני אומר לך, עם לבן גרתי. מה הכוונה גרתי? תגרי. למדתי שם, הכל חביבי למדתי שם. ג'ודו, קראטה, יש לי דן 3, חגורה שחורה. בוא, אתה רוצה להילחם? אין בעיה. הכל פתוח. כן. קראטה רצית? גירסא דינקות, נשמתו עדן תהיה. היה משמח אלוקים ואנשים. נשמתו עדן. טוב. מה זה אומר? וירא יעקב מאוד ויצר לו. אומר החוזה מלובלין, דבר נפלא. יעקב אבינו, מה זה יצר לו? מה קר לך? מה קשה לך? למה אתה בצער? איך? מי לקח את הברכה? אבל מה זה וירא יעקב מאוד ויצר לו? ליעקב. ויצר לו ליעקב. נכון? מיליונר היה. נו? נתן את הכל לעשו. לעשו? למי הוא נתן?
בברכה, אמרנו שכאילו בעצם יעקב לא היה אמור להיות עם רכוש, והוא רוצה כבר לעולם. ובכל זאת, זה אמרנו שבוע שעבר, שבכל זאת הוא אומר לו, זה בעולם הזה תראה מה קיבלתי. אמר עשיו, אם בעולם הזה ככה, מה יהיה בעולם הבא? הוא היה אמור להיות פרוש כביכול, אין לו כסף. ויש לו הכל. אבל מה זה וייצר? למה וייצר? וירא יעקב וייצר לו. אתה יודע מה? טוב. ממי צריך לפחד בן? יש אחד שצריך לפחד, לירה ממנו. אחד בעולם שצריך לירה ממנו. מי זה? קודשא בריחו. או מתלמידי חכמים, שכתוב שרבי עקיבא דרש, לרבות תלמידי חכמים, כן? את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. תלמידי חכמים זה פה בעולם הזה, כאילו זה הבחינה. הוא אומר, ממי אני אפחד? ממי אני נירא? אומר יעקב אבינו, אומר חוזה מנונין, יעקב אבינו עליו השלום, וירא יעקב מאוד, ויצר לו, על מה הוא הצטער? על זה שהוא פחד מעשיו. הוא אומר, מה, אני טיפש? ממי אני פוחד? מעשיו? ויצר לו. נהיה לו הלב שלו צער, הצטמק הלב שלו. הוא אומר, איך הגעתי למדרגה כזאת? איך הגעתי למצב כזה שאני פוחד מהרשע הזה? איך? מה, הוא תלמיד חכם? הקדוש ברוך הוא אומר לך, ושמרתיך בכל אשר תלך ואתה ירא. ויצר לו. לא אומר חוזה מלובלין. מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, מדבר איתך, נגלה אליך. אומר לך, ושמרתיך בכל אשר תלך, אל תפחד. יאי בני נדחף. מי אומר איתך? הקדוש ברוך הוא, נגלה אליך. ואנוכי לא ידעתי, הפנים שלך, זה חקוקה, דיוקנך, תחת כיסא הכבוד. ממי אתה פוחד? בכל זאת פחדתי. על זה הוא היה צר, עשה תשובה על זה. צר, חטאתי, עביתי, פשעתי, על זה שירדתי מעשיו הרשע. על זה הוא אומר, חס ושלום, נפלתי באמונה בשם יתברך, הקדוש ברוך הוא אומר לשמרתיך בכל אשר תלך. ואני פוחד. מיד עשה תשובה. מיד עשה תשובה ויצר לו. עשה תשובה, חטאתי, עביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, שפחדתי ואני ירא מעשיו הרשע. לא ירא ממנו. שלך, איך אומרים אצלנו בעברית? קיבינימט. לך לעזאזל, עשיו הרשע. למה? ואז הוא אומר, הוא נדלק. הוא אומר, למה? סגרתי, אני איש מלחמה, אני זה, אתה רוצה? בוא, אני אלחם. איפה היית? באת באמצע? הוא לא העלה, נכון, הוא גם במאוחר, בסדר. לא משלמים לו מספיק, אתה מבין? אם הייתם משלמים לו מספיק, הוא היה בזמן, כן? אבל אני בעיות, קשה לי לחתוך ולערוך את זה, זה אפליקציה יותר פשוטה. טוב, נמשיך. שאלה, אפשר? ויאמר, כן. יהודה. איך הגעת ליהודה? איפה אתה ביהודה? עוד כמה פרשות, יהודה. כל מצרים, הוא שאג, נשברו חלונות. יהודה היה פה במקרה באירוע. גם יוסף היה בו במקרה בה. גם יוסף היה. גיבורים. בדיוק, גיבורי חיל. אחד לא שומעים אותם מילה. מרסק אותה. אחד זה, אחד... היו בצ'קוצ'יק, קטנים. כולם היו קרטיסטים. נו. מה יש להם לפחד? זה אפורים. אם היית יודע מי זה עשיו, היית מבין מה יש להם לפחד. עשיו יכול להפוך את העולם, לא רק את מצרים. יצחק אבינו ויאהב יצחק את עשיו. עשיו היה לו כוח רוחני, והיה לו כוח גשמי שלא היה בעולם. אם הוא היה חוזר בתשובה, העולם היה חוזר לתיקונו קודם חטא אדם הראשון. יעקב אבינו יודע מי זה עשיו. הוא יודע מי זה עשיו. עשיו זה לא אדם פשוט, יש לו שר לאדם הזה. יש לו שר לבד בשמיים. כי שרית עם אנשים ותוכל. זה לא מצרים, זה לא פרעה, זה לא שכם. שמעון ולוי נכנסים, ילדים היו בגיל 13. תחנו אותם, גמרו עליהם. ילדים היו.
הוא שואג שאגה, 70 זה, הוא נופל מהכיסא, שובר את השיניים, מסתובב להם הראש. כתוב שכל הזה, כל הגיבורים של מצרים, מסתובב להם הראש 180 מעלות. היו הולכים אחורה. עם אגב, במקום ללכת קדימה, הולכים אחורה. פנים שלהם אחורה, הסתובבו להם הפנים. יעקב אבינו ויגל, אתה אומר עליהם, כתוב בתורה, ויגל את האבן, 3 עדרי צאן. אתה יודע מה זה 3 עדרי צאן? זה 100 אנשים, כן? שמתאספים כל העדרים, כל הזה, אלה הרועי צאן, כולם מתאספים כדי להרים את האבן מעל פי הבאר. מה זה מהישיבה? יעקב אבינו, איש תם יושב אוהלים, איזה קרס קטנה כזאת, עם זלופים כאלה ככה בחוץ ככה בא, כן? עם כובע כזה מגבעת כזאת, נראה טוב, יעקב אבינו, בא. כן, ובן כמה הוא? בן כמה? עומד על הבאר. 77? מה הוא עושה? כמו פקק. ויגל את האבן. אומר רגע, מה קרה? אין עוד היום גדול. מה קרה נאספתם? לא תאסף הצאן. לא, צריכים להשקות את זה. אמר, מה הבעיה? שים להם מה הוא עושה. עושה להם ככה. פופ! מה? הוא פוחד מעשיו. אתה מבין מי זה עשיו? אתה מבין מי זה עשיו? הם לא דיברו דיבורים. הוא ערך את האיש הכי חזק בעולם? זה לא אדם פשוט. איש ציד איש שדה. איש ציד איש שדה. למה זה איש? זה הדבר הכי חשוב. כשרוצים לקדוש ברוך הוא להגיד לקדוש ברוך הוא שהוא הלוחם הכי גדול בעולם, אומרים השם איש מלחמה. אתה מבין מה זה איש מלחמה? יש לו אישיות על המלחמה. איש ציד יש לו אישיות על הציד. איש שדה, כל חיות השדה רועדות ממנו. זה לא איזה ילד. יעקב אבינו יודע עם מי יש לו הישג. הוא אומר אם עשיו נשאר בשטנה שלו, ברעה שלו, זה פחד פחדים. והתורה אומרת שהוא פחד ממנו. וירא יעקב, אבל מיד עשה תשובה. עשה תשובה. איך פחד ממנו? עם הכל. הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. אמר לי, זה אומר חוזר מלובלין. אמר לי, ושמרתיך בכל אשר תלך, אל תדאג, שום דבר. לא ייגעו בך ככה. יש לך הבטחה. על זה הוא היה מצטער. על זה היה עושה תשובה. טוב? ויאמר. היחיד שהצליח עליו. כן. כן. הציל לו את העיניים. ויאמר. אם יבוא, ראית שם שבאו לקבור. באו לקבור. הוא עצר אותם מלקבור את זה. נכון? הוא אומר, מה? הוא אומר, ככה? ככה הוא מוטל ליעקב? תגיד לי, איפה הבנים של יעקב? למה לא דפקו אותו מסמר 10 בתוך הקר? תקברו אותו שמה. איזה דוד? איזה דוד? איזה דוד? אחלה דוד זה. זה לא סלבדור. אם זה היה דוד כמו סלבדור, ניחא, אבל זה לא סלבדור, זה דוד רשע זה. זה דוד רשע? טוב. אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקהו. שמתם לב? יש תמיד אנחנו אומרים, כן? כל הזמן אומרים, ונתנו. מה זה ונתנו? איך כותבים את המילה ונתנו? יופי, שאתה כותב הפוך. ונתנו, אתה כותב. אדם נותן, מקבל חזרה. יש עוד מילה כזאת בתורה. ויקהו. ויקהו, אתה קורא אותו כמו גלגל. קדימה ואחורה, אותו דבר. אומרים רבותינו, זיכרונם לברכה. אומרים רבותינו, זיכרונם לברכה. התיבה הזאת חוזרת ונקראת ישר והפוך. רמז על גלגל החוזר. כל מכה בישראל, סופו להיות מוכה בעצמו. רואים את זה במשך כל הדורות. מצרים, יקו בישראל,
חזר הקדוש ברוך הוא היכה אותם. רומי, חזר הקדוש ברוך הוא היכה אותם. יוון, חזר הקדוש ברוך הוא היכה אותם. אדום, חזר היכה אותם. גם בזמננו אנחנו רואים. חיזבאללה היכו, חיסלנו אותם. סוריה, הוסלו. אלה הרשעים האלה, 7 באוקטובר, חזרנו, הכנו, והיכהו. כל מי שמכה את ישראל, גלגל הוא שחוזר בעולם. אין דבר כזה שגוי מכה יהודי, וזה לא חוזר עליו. כמו בומרנג. לכן התורה אומרת, והיכהו, נקרא גם ישר וגם הפוך. נקרא מהסוף להתחלה, זה גם בהיכהו. גלגל שחוזר הוא בעולם. אומר, קטונתי מכל החסדים וכל האמת, אשר עשית את עבדיך, כן? מה זה קטונתי מכל החסדים? חז"ל אומרים, יש גמרא, קטונתי מכל החסדים וכל האמת אשר עשית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ועתה הייתי לשני מחנות. אומר, קטונתי מכל החסדים, בא הגאון מווילנה, יש גמרא, הגמרא בסוטה, דף A אומרת, שתלמיד חכם מותר שיהיה לו שמינית שבשמינית שבגאווה. שמינית שבשמינית שבגאווה. יותר מזה אסור. אין יותר מזה. אסור לו להתנהג ככה. בא הגאון מווילנה, שנייה. אומר הגאון מווילנה, יש לי ראיה מהתורה. בגמרא לא כתוב מאיפה למדנו שמינית בשמינית. אומר הגאון מווילנה, מצאתי לזה רמז בתורה. מה הרמז בתורה? פרשת וישלח, ברך, פרשת וישלח. איזה פרשה? מספר איזה? וישלח? פרשה חמישית, שישית, שביעית, שמינית? שמינית, משהו כזה אומר. שמינית! איזה פסוק אנחנו בפרשה? קטונתי מכל החסדים? חטא? מתחיל בד' והפסוק הוא בי"א. זאת אומרת, הפסוק השמיני. פסוק י"א הוא פסוק שמיני, כי הפרשה שלנו מתחילה מפסוק ד'. זה הפסוק השמיני. אומר הגאון מווילנה, בוא תראה. פרשה שמינית, הפסוק השמיני, כתוב קטונתי מכל החסדים וכל האמת. ענווה. קטונתי, אני קטן, יקטין את עצמו. אומר מפה רמז שמינית שבשמינית. פרשה שמינית, פסוק שמיני, מפה רמז למה שחז"ל אומרים, שתלמיד חכם מותר לו שיהיה לגאווה עד שמינית שבשמינית. יש סיפור. איך מודדים את זה? הנה, חכה. יש סיפור. כתוב שפעם היה איזו מגפה באיזו עיירה. והמגפה הזאת התחילה לפשוט בכל העיירה הזאת. ואמרו, צריך לבדוק. מי היה הרב של העיירה? הרמה. רבנו משה איסרליש. אשכנזים יוצאים ביד רמה. פוסק הדור של הרמה. זה הרמה של האשכנזים. הרמה היה באותו הדור, אמר צריך לבדוק שאין שם חס ושלום דברים של עריות. הלכו, בדקו, מצאו. מה מצאו? מצאו שיש איזה מישהו, אדם אחד, שחי עם מישהי בלא חופה וקידושים. חי באיזה בקתה, ככה ביער, במעבה היער, בלא חופה וקידושים. מה? ככה? חי. טוב. אמר הרמה, אני רוצה ללכת אליו. אני רוצה ללכת אליו. עייף מאוד. אני רוצה ללכת אליו. טוב? מגיע הרמה לשם, דופק בדלת. לפני שהוא דופק בדלת, הוא שומע אותו, את זה שיושב שם, לומד. לומד. מתפלא. האדם הזה שבאו ואמרו לי שהוא חי עם אישה בלי חופה וקידושים, שומע אותו לומד דברי תורה ודברים עמוקים. דבר עם מישהו, תפלפל איתו. מה זה? טוב. דופק בדלת. דופק בדלת. טוב. האישה פותחת הדלת, אישה צנועה, כיסוי ראש, הכל וזה. שלום כבוד הרב, ברוך הבא, ברוכים הבאים. יודעת, גדול הדור, רב של העיר. כן, מה הרב צריך? אני רוצה לדבר עם הבעל. הבעל נמצא?
היא אומרת לו, כן, הוא נמצא בחדר בפנים. הוא לומד שם, הוא שומע שעדיין הבעל מתפלפל שם, דבר עם מישהו, דברי תורה. דופק בדלת, פעם, הוא פותח לו את הדלת. או, שלום כבוד הרב, שלום עליכם, מה שלומכם הרב? הרב מסתכל עליו, אומר לו, מוישה? אומר לו, כן. מה התברר? שהם היו חברותה. שהם היו בישיבה. הם היו חברותה. הרמה, עם אותו אחד. אומר לו, כבוד הרב, מה הרב עושה פה? אומר, מה אני עושה פה? יש לי דיבור איתך. מה אני עושה פה? שב. סגר את הדלת, שיחה בין גברים. אמר לו, תגיד לי, מה זה שאתה חי פה עם אישה? אף אחד לא שמע שניסית לה והתחתנת איתה. אמר לו, הרב, אני נשוי איתה, כדת וכדין, קופה, קידושים. הוציא לו שטר כתובה, הנה, אני נשוי איתה. יש עדים, יש הכל. הוא אומר, אז למה אף אחד לא יודע פה? הוא אומר, אני אגיד לרב את האמת. נפשי חשקה בתורה. אתה זוכר שהיינו, למדנו וזה, הייתי עילוי, הייתי לומד. הוא אומר, ולא רציתי לשאת אישה. כי זה תורח ועמל וקשה. ואז הגיע האופה. היה אדם עשיר, האופה שלה. והוא ביקש שאני אתחתן עם הבת שלו. והוא אמר שהיא לא תפריע לי, צדיקה, קדושה, טהורה, לא תפריע לי בלימוד התורה. ואני יממן לך את הכל. לא תצטרך לעבוד שום דבר, הכל. כל עוד אני חי, הכל שלך. ואחרי הזה, ירושה הכל שלך. הבטיח לי. אמרתי לו, אבל תשמע, יבואו ויהיו אנשים, ישמעו שהתחתנתי, ידעו שתלמיד חכם, האופה, העשיר הגדול, הגביר, חיתן את הבת שלו עם תלמיד חכם, בטח עם תלמיד חכם, יבוא יתחיל לשאול אותי שאלות. אני לא רוצה. אמרת, תשמע, נעשה את זה ב10 אנשים, 2 עדים, ואני, אף אחד, אני אגיד לכולם, אף אחד לא ידבר, אף אחד לא יגיד. ולא נתחתן פה בעיירה, נתחתן במקום אחר ונבוא לגור פה. אומר וכך היה. אמר לו, הכל טוב ויפה. אתה איש אמת, אני רואה. אומר לו, אבל דבר אחד אני רוצה לדעת. מי אתה? עם מי דיברת? נבהל. אומר לי, לא, עם אף אחד לא דיברתי. אומר לו, עם מי דיברת? כשאני לפני שנכנסתי לבית, שמעתי אותך, לומד עם מישהו, מדבר עם מישהו. אומר, ושנכנסתי לבית, דיברת עם מישהו, למדת איתו דברי תורה. אני רוצה שתגיד לי עם מי. אמר לו, לא, הרב, לא דיברתי. נהג בענווה. אמר לו, הרב, לא דיברתי עם אף אחד, לא הייתי עם אף אחד. אמר לו, בגזירת המרא דאתרא, אני המרא דאתרא, אתה מחויב להגיד לי עם מי דיברת. אמר לו, טוב. אמר לו, הרב, כל לילה מגיע פה אליהו הנביא זכור לטוב, ואני לומד איתו דברי תורה. גלה לי סודות מלמעלה, גלה לי. אמר לו, מה? ככה? אומר לו, כן. אומר לו, אני משביע עליך, שכשמחר הוא יבוא, תשאל אותו, למה הוא לא בא למרא דאתרא, למה הוא לא בא אליי? ללמוד איתי תורה. אמר לו, טוב, בסדר, אין בעיה. יום למחרת הגיע אליהו הנביא. שאל אותו מוישלה. הגיע, הרי מה? שואל אותו, מה אמר לך? הוא אמר שפשוט, הוא לא יכול, אליהו הנביא, להתגלות למישהו שיש לו גאווה. גאווה? הוא אומר לכהן. הוא אמר שהרב, יש לו שמינית שבגאווה, לצורך העמדת העיירה כמו שצריך. הרב הוא דיין, הרב הוא זה. הוא אומר, הוא חייב שיהיה לו גאווה, חייב שיהיה לו את המהות הזאת. הוא אומר, ואליהו הנביא לא יכול להיות ליד מישהו שיש לו אפילו שמינית שבגאווה. הוא אומר, לכן הוא אמר שהוא לא מגיע אליך. זאת אומרת, גם בשמינית שמותר לתלמיד חכם שיהיה לו, גם זה הוא מפסיד משהו. עכשיו, מה זה שמינית שבשמינית? זה 1 חלקי 64. כמה זה? אדם יעמוד את עצמו. אנחנו לא חשודים על 1 חלקי 64,
1 חלקי 64 אנחנו לא חשודים. אנחנו אולי, הלוואי חצי גאווה, חצי שפלות וענווה. חצי, קצת. שיהיה לנו איזה קורטוב של צניעות. קצת, ככה, משהו בקטנה. לא חשודים על זה. אני ואפסי עוד. תראה מי הגיע. זמן לטיירה? לא, אנחנו כבר יש סעודה של הבת העין. סעודה, תראה מה אלעד עשה לך. סעודה, מה שמה ישראל? בת העין. לא. עוד מעט. למי? למי? בן פה, מה בן? אל תביא להם חלבי עכשיו. לא, חלבי אל תחלק עכשיו. זה בשרי שמה. שעתה, לפי הזוהר, יש כאלה נזרים, שעה לפני הם לא אוכלים. פרשת משפטים, 24 שעות לפני. לא 24 שעות. תלוי איך אתה לומד את הזוהר, בסימן קע"ג בבית יוסף. תסתכל בית יוסף, קע"ג. אז אמרתי לך, השאלה איך לומדים את הבית יוסף בפרשת משפטים. סימן קע"ג, תסתכל שם. לימד אותך שגדיה על הראש? בערך פה, תגיד לי, מה נהיה לך? אתה לא אמרת פוקח עברים היום? את בן לא ראית, את ברך לא ראית. איפה אתה? הוא הביא את המכונה? הביא, אל תדע. בכושר. בעזרת השם. טוב. איי. ויאבק איש עמו, אני מדלג, יש פה כמה דברים יפים, מה נעשה? ויאבק איש עמו, מי נאבק איתו? זה אתה אומר. מי נאבק איתו? הוא עם עצמו? יעקב אבינו עם עצמו נאבק? טוב. בואו תשמעו משהו. כמה אנשים. בואו תשמע. מדרש הבכיר. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מלאך מיכאל היה. הוא נאבק איתו? כן. אמר לו מיכאל. תקשיב מה כתוב פה. בג במערכת. אמר לו מיכאל. ומה אני? שאני אחד מן השרים הראשונים. כך עשית לי. ניצחת אותי. ואתה מתיירא מעשיו? שלחו לו מן השמיים את מיכאל, כן, שייכנס איתו לזירה, ויעקב פרק אותו. אומר לו מיכאל, תשמע, אני אחד השרים הראשונים, לא שרו של עשיו, אחד השרים החזקים והראשונים. פרקת אותי, ואתה מתיירא מעשיו? ביטרפון, לא פה ויאבק איש עמו. תקשיב, אמר רבי טרפון, לא היה לו רשות למיכאל לזוז ממקומו עד שנתן לו יעקב רשות, שנאמר שלחני כי עלה השחר. מיכאל אומר לו, יעקב, שחרר, חונק אותו, מה שחרר? הוא אומר, עלה השחר. אמר לו יעקב, וכי גנב אתה או קוריוסטוס אתה, שאתה מתיירא מן השחר? באת עליי בלילה? מה אתה מפחד שיעיר היום? בכיתות של מלאכי השרת, ואמרו לו למיכאל, מיכאל עלה, עת הזמיר הגיע הזמן שלך לשיר, עת הזמיר הגיע. ואם אין אתה פותח בשיר, נמצא השיר בטל. יש שיר של יום, שמלאכי השרת שרים למעלה בשמיים. אם מיכאל לא פותח בשירה, אין שום בריאה בעולם יכולה להתחיל שירה. אומרים לו, תשמע, תעלה. הוא אומר לי, יעקב, שחרר, תן לי ללכת לשיר. העולמות סגורים. מאחר למשמרת, לא יכול לדפוק כרטיס. היום זה לעשות אצבע. איי. התחיל מתחנן ליעקב אבינו ואמר לו, בבקשה ממך, שלח אותי,
שלא ישרפוני. תראה מה כתוב, רמי, תראה מה כתוב פה, זה מדרש בחיים שלך לא שמעת אותו. אמר לו בבקשה ממך שלח אותי שלא ישרפוני מלאכי השרת שבערבות בשביל עיכוב השיר. מיכאל מפחד שמלאכי השרת ישרפו אותו. הוא אומר ליעקב תעשה טובה, יא איבני תעשה טובה, שחרר, באתי לטובתך להראות לך שאתה מסוגל עם מלאך, אל תפחד מעשיו. אמר לו לא, לא אשלחך כי אם ברכתני, עד שאתה לא מברך אותי. אמר לו וכי איזה מהם חביב יותר, השמש או הבן? אומר לו אני השמש ואתה הבן, ואתה צריך לברכתי. אמר לו אף על פי כן. מיד אמר לו מיכאל לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל. ועוד אמר לו אשריך יליד אישה שנכנסת בפלטין של מעלה וניצלת. שמעתם? ניצח את מיכאל, יעקב אבינו. עם כל זה יעקב אבינו פוחד מעשיו. אומר תראה, מלאך משמיים ואתה מנצח אותו. קרא אותו. אתה מפחד מעשיו? היה משהו עם רבקה. רגע, לא סיימתי. כי לא יכול לו, ויגע בכף ירכו. בשעה שהיו יעקב ומיכאל מתאבקים. מאבק היה ביניהם, היאבקות של סומו. רצתה כת של מיכאל לסכנו. כת של מיכאל, כל אלה מיכאל, עם כל הכת שלו, עם כל מלאכי השרת שהוא בא, רצו לסכן את יעקב אבינו. אלא שנגלה עליהם הקדוש ברוך הוא. וכיוון שראה מיכאל את הקדוש ברוך הוא, תשש כוחו. אמר הקדוש ברוך הוא למיכאל, יפה עשית. יפה עשית שעשית כהן שלי בעל מום. עשית יעקב בעל מום. אמר לו ריבונו של עולם, ואמר, אני כהנך. מיכאל הוא הכהן. מיכאל הכהן הגדול, שר ואפוטרופוס, זה מה שאנחנו אומרים בבוקר. מיכאל הכהן הגדול, שר ואפוטרופוס. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה החלפת כהונה? אני הכהן. והלא אני כהנך. אמר לו אתה כהני ברקיע, והוא כהני בארץ. מיד קרא מיכאל, המלאך רפאל, ואמר לו חברי, ידידי, בבקשה ממך, עמוד עימי בצרה, כשאתה הממונה על הרפואות, ורפא את יעקב. ירד רפאל וריפאו. השם ישלח כפרש לכל חומר ישראל. כביר חננה בן קשר אומר רצה הקדוש ברוך הוא. לזכות את ישראל לפיכך, גבל להם תורה שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש, שמי רבה. ועל מעד יברך ימותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. וחי יכון וביום וחי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעלמון על מעל מיה יתברך. ישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמך דקודשה בריחו. לעילא מן כל ברכתה שחדל שברכתה ונחמתה. לאמירן ועלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון תעסקין בו ותקדישתא די ואתרא דין בדים בכל אתר ואתר. אלנה ולא נכון חינם וחסדה ורחמם וקודה ברא שמיה והרעה ואמרו אמן. יש על המרבה מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה רווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו וברחמיו ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. חזקים וברוכים. רבותיי, יש סעודה לבת עין, לא סיום מסכת, היה שיעור עד עכשיו. הבת עין זה הילולה, רבי דוב בר, רבי אברהם דוב בר, כן? לא, לא. יש ספר נקרא, בוא. מה? עשר מצוין, עולמי. עכשיו ראיתי, רגע. עכשיו ראיתי סטודנט אחד שהוא בא, שאין לו נכה. הרב.